רבותיי, רבותיי, אנחנו עכשיו 10 ימים ליום הדין. אני רוצה לדעת מי שיש לו יום משפט עוד 10 ימים, הוא לא הולך ללויר? הוא לא הולך לעורך דין? אתמול הייתי אצל רב שמעון, רב שמעון אמר יוכל ליפטוס, כל אוי לו מן הדין, הלויר הכי טוב, עורך דין הכי טוב. אנחנו אומרים, תרוסוי מוגי לנו, תרוסוי מוגי לנו. מי שרוצה שנה טובה, שנה מתוקה, תקחו את הלויר רב שמעון בר יוחאי. הוא אומר, תרוסוי מוגי לנו, שער השמיים פתח, יש את הישיב שנים שנים שלמדים תורה של רב שמעון בר יוחאי וכל הקבולת, ויושבים שם יהודים קדושים ותוירים. אני הראש ישיבה של שם, אני מעורך ומברך אתכם בזכות שאתם עוזרים לרב שמעון בר יוחאי. אתם עוזרים, אתם לומדים, עוזרים למי שלומד את התורה שלו. בטח בטח יוכל לתפוס כל העולם מן הדין, תרוסו מוגנונו, הוא היה מסתוי בעדינו. אני מברך אתכם בכל הרב שמעון בר יוחאי, שיהיה לכם שנה מתוקה, אתם הילדים עם כולכם. שלום מסוכה, אני אוהב אתכם. גם לי אל רבינוביץ, חוסה ישיבה.